אחר הצהריים טובים לכולם. הגענו אל היחסים בין ערבים ליהודים, العلاقات بين العرب واليهود. ماذا يا يمشخ بزمان الملحمه في ظل الحرب بظل الملحمه בכל אחת מהמלחמות היחסים האלה ספגו זעזוע, ונראה שהפעם הזעזוע הוא היה עמוק יותר ומפחיד יותר. ותרשו לי, אני רוצה להביא את הדוגמה של מה שקרה בחיפה, שנחשבת עיר הדו-קיום. כל שבוע, מלבד נשים בשחור שמפגינות עדיין בחיפה, כל שבוע הייתה הפגנה במרכז הכרמל שהשתתפו בה הרבה מאוד יהודים והרבה ערבים, וכל שבוע היו יותר אנשים מהימין שבאו לפגוע. והשיא של זה היה בהפגנה שהייתה ב-19 ליולי. קיבלנו אחרי לחץ והגשת בגץ, קיבלנו אישור מהמשטרה למצעד, אבל ביום המצעד, המצעד לא צעד. הימין, איתמר בן גביר והאחרים, קראו לאנשים מכל הארץ לבוא ולהפגין את הנאמנות שלהם לפטריוטיות הישראלית, ואי אפשר היה להתאסף במקום הכינוס כי כבר היה מלא, ואמרו שיש למעלה מ-1,000 אנשים, ואכן היו שם, אני לא יודעת לעמוד, אבל עמדו את זה ב-1,500 איש. אנחנו התכנסנו במקום אחר, עמדנו בפינה אחת, והגענו שלטים של הפוליגל מפני האבנים שנזרקו והבקבוקים שנזרקו. כמה חברים ערבים שזוהו כערבים ברחובות, אי אפשר היה להסתובב ברחובות, הותקפו. אז לא צעדנו, וכשההפגנה התפזרה אי אפשר היה ללכת הביתה, מפני ש על הציר הראשי, הם היו שם בכל מקום, וגם ברחובות הצדדיים. ואנחנו, כל אחד ניסה להימלט לאנשהו. אני נמלטתי יחד עם הרבה מאוד חיפאים לאוטובוס לנצרת. אבל איזו קבוצה של 50 איש נלכדו, ובמשך שעה הם זעקו לעזרת המשטרה, כי נערך עליהם צייד אדם, והם הוכו. וזה היה טראומטי בשביל הרבה משתתפים, באישה לאישה, קיימו למחרת ואחר כך עוד פגישות שבהם אנשים חלקו את הזעזוע, את הטראומה. והדבר הזה, אנחנו במשך שנים היינו צועקים, הפשיזם לא יעבור. וגם כשהוא עבר, וידענו כבר שהוא עבר, המשכנו לצעוק את זה. אבל הפעם זה היה ברור, כי האנשים תקפו, והם תקפו כשהם עטופים בדגלי ישראל. וראש העיר שלנו הוא מפאיניק שחושב שהוא בעד דו-קיום, הוא לא גינה את המפגינים, הוא לא בא לעמוד שם איתנו, הוא אמר שהוא לא רוצה ערבים מהכפרים שבאים לחיפה. זה היה. זאת אומרת, היה ברור מאיפה זה בא, ממנהיגות. להפגנות הוא רוצה אותם, אבל להפגנות הוא לא רוצה. אז, והרגשנו שמוכרחים לעשות משהו. אם יהיה לי זמן, אולי אני אספר, אולי חברים אחרים יספרו כאן מה נעשה בחיפה, אבל יש הרגשה של דחיפות, ויש הרגשה שהפשיזם הוא כבר עבר. אני רוצה להזמין את הדובר הראשון, את דוקטור סגי אלבז. את דוקטור סגי אלבז, שהוא
עשה את הדוקטורט שלו, כתב את הדוקטורט שלו על תפקוד התקשורת הישראלית בזמני מלחמה וגם בזמני שלום. הוא פוסט דוקטורט באוניברסיטת תל אביב. בבקשה, סגי. אני ראשית רוצה להתנצל מכיוון שההרצאה שלי תתבסס על מחקר שנערך בימים אלה ביחד עם פרופסור דניאל ברטל, והוא משלב הרבה מאוד ציטוטים ונתונים, ולכן ההרצאה שלי תתבסס על חומר מהכתוב. אני מבטיח לדבר לאט ובצורה שהיא ברורה. אוקיי. אז בפתח דבריי אני מבקש להעלות את השאלה, כיצד התקשורת הישראלית מקדמת תהליכים של אסקלציה צבאית במצבי קונפליקט? כדי לענות על שאלה לא פשוטה זו, עלינו להתחקות אחרי מבנה עומק האפיסטמיים של השיח התקשורתי. הטענה המרכזית שלי היא שמבנה עומק הללו בנויים בעצם על שני מרכיבים יסודיים. האחת, שני ערכים. האחת זה ערך מדינה יהודית, שמגולם במסמך המכונן של מדינת ישראל, קרי מגילת העצמאות. והמרכיב השני הוא אתוס הביטחון, שגובש לאור מורכבות ורציפות הסכסוך הישראלי ערבי פלסטיני. בלב שני אבני יסוד אלה עומד מכשיר הדלגיטימציה, המופנה כלפי קבוצות אתניות ולאומיות אחרות. המערערות על עצם הגדרת הזהות היהודית של המדינה, פועלות באלימות נגדה, ובדקות הקרובות אני מבקש להציג מודלים להיווצרות דה-לגיטימציה כלפי הערבים בישראל והפלסטינים בשטחים במהלך המלחמה האחרונה בעזה ובתקופה שקדמה לה. מודלים אלו מאפשרים לנו להראות כיצד התפתחה אסקלציה ביחסי יהודים ערבים בחודשים אפריל עד מאי, בחודשים אפריל עד אוגוסט 2014, החל מכישלון השיחות בין ישראל לפלסטינים בתיווך ג'ון קרי ודרך רצח שלושת הנערים הישראלים והנער הפלסטיני במזרח ירושלים, ועד המלחמה עצמה בעזה שזכתה בישראל לכינוי מבצע צוק איתן. לצורך כך עשינו שימוש במתודולוגיה של ניתוח תוכן בשני אתרים הפופולריים ביותר בישראל, ויינט ווואלה, וכל זאת כדי לנסות ולהראות איך התקשורת היא לא רק אמצעי לשיעתוק הדלגיטימציה של הקבוצה היריבה, אלא היא גם כלי מרכזי בהבנייתה כלא לגיטימית. כדי לעמוד על מרכזיות בהתפתחות הקונפליקט והסלמתו, יש לדון תחילה במונח דלגיטימציה, המוגדר כשיוך של קבוצה לקטגוריות חברתיות שליליות קיצוניות, והדרתה ממערך הנורמות והערכים המקובלים בחברה. לדלגיטימציה יש מספר מאפיינים בייצוג התקשורתי. המאפיין הראשון, תיוג קטגורי, כללי, שלילי ובולט מאוד. דוגמאות לכך הם כינויים מכלילים כמו רוצחים, טרוריסטים, אויבים, ברברים וכן הלאה. כך למשל ב-16 באפריל 2014, יומיים לאחר פיגוע נגד מתנחלים באזור חברון, יוחסה ליושב ראש הבית הלאומי נפתלי בנט האמירה הבאה בוויינט, ציטוט: הרשות מממנת רוצחים ביד אחת וביד שנייה פועלת לשחרורם, סוף ציטוט. המאפיין השני הוא הגדרה, מגבולות הנורמות והערכים המקובלים על הקבוצה שעושה דה-לגיטימציה לקבוצה אחרת. ההדרה אינה זמנית או תלוית הקשר, אלא גבוהה. כך לדוגמה בחר הפרשן הצבאי של ויינט רון בן ישי לתאר את ארגון החמאס במהלך המלחמה בעזה, ציטוט: עבורו ועבור כל חסידי האסלאם הפנאטי והאלים, הסבת כאב רגשי ופיזי נורא ככל האפשר היא לא היעד. הם לא מנסים לכבוש או להביס צבאית את מי שעומד מולם, אלא לגרום לו כאב בלתי נסבל. סוף ציטוט. המאפיין השלישי של דה-לגיטימציה הוא תהליך המלווה בתגובות אמוציונליות שליליות כלפי הקבוצה היריבה, כמו למשל שנאה, פחד, סלידה, כעס, בחילה. הנה שתי דוגמאות מכותרות אתרי החדשות המתארות פחד של יהודים מפני ערבים, ציטוט: זרקו סלעים, ברחתי כל עוד נפשי בי. ציטוט נוסף, כותרת נוספת: פחד באוטובוס, מיכל נפגע בראשה מאבן. המאפיין הרביעי הוא גיבוי של מנגוננים סוציו-פוליטיים, תרבותיים ומשפטיים לתהליך הדלגיטימציה כלפי הקבוצה היריבה. התייחסות התקשורת והרטוריקה של המנהיגים במהלך המלחמה בעזה ולפניה הביאו לגילויי חוסר סובלנות, סגירות, נהיה אחרי סיסמאות של פטריוטיזם עיוור ודלגיטימציה כלפי האחר. המאפיין החמישי והאחרון הוא פוטנציאל לאיום או פגיעה ממשית מצד הקבוצה היריבה שכלפיה מתקיים תהליך של הדלגיטימציה.
כותרות האתרים לאחר רצח הנער הפלסטיני מוחמד אבו חדיר בידי יהודים אווירות זאת. הנה כמה דוגמאות. התפרעויות במזרח ירושלים, מטענים על שוטרים, נצורים בבירה קלעו אותנו בפסגת זאב, רקטות בלי הפסקה, אבנים בירושלים ובצפון, מכוניות ניזוקו והוצטו בקלנסואה, כותרת המשנה מפרטת, נהגים שנקלעו לקלנסואה נשאלו למוצאם על ידי רעולי פנים שהפגינו והעבירו צמיגים, כשענו בעברית הותקפו, אחד מהנהגים נמלט ורכבו נשרף, כותרת נוספת, התפרעויות מהדרום עד הצפון, מכוניות ספגו אבנים, נזק לתחנת משטרה, כבישים נחסמו, המהומות מתפשטות כמו במלחמה בעיראק. כותרות אלה מעוררות מספר הסתייגויות. ראשית, זיהוי המחאה של האוכלוסייה הערבית בתוך הקו הירוק עם זו של עם הפעילות של הפלסטינים בשטחים. למציאות הזאת נלווית תחושה של איום קיומי פנימי וחיצוני על מדינת ישראל, שזה פן חשוב בתרבות הקונפליקט התקשורתית. למעשה, קיום אתרי חדשות יצרו מסגרת זהה לאירועים בתוך הקו הירוק ומחוץ אלו, וחידדו את המסר לפיו אין הבדל משמעותי בין האזרחים הערבים בישראל לבין הפלסטינים בשטחים. ההשוואה לאוכלוסייה הפלסטינית ביהודה שומרון ועזה הפכה את המיעוט הערבי כולו לסיכון ביטחוני. שנית, פעולות המחאה עברו תהליך של הדבקת התווית פלילית באמצעות הסיקור התקשורתי. במילים אחרות, כל גילוי ההתנגדות המתוארים באתרי החדשות נכנסים למסגרת ההגדרה של סטייה פוליטית שניתן לזהות אותה עם פשיעה. שלישית, הישענות העיתונות על נקודת המבט הצבאית והמשטרתית מזדה דה-לגיטימציה של המחאה הערבית והובילה להשמת מחולליה בפגיעה בביטחון המדינה. אופן סיקור המיעוט הערבי במחאה, כך נדמה, משקף עוינות מתמשכת כלפי האחר, החודרת גם לתוך מערכות התקשורת. כתופעה, דה-לגיטימציה באה לידי ביטוי בשלוש דרכים עיקריות. אחת, דה-הומניזציה, כלומר תיאור הקבוצה כלא אנושית באמצעות הפיכתה לתת-אנושית או לעל-אנושית במובן השלילי של המילה. במילים אחרות, ראיית הקבוצה כנחותה על רקע הגזע או הדת שלה או כחיה, היא דוגמה לתיוג הקבוצה כתת אנושית, ותיאור הקבוצה כדמון, מפלצת ושטן, הופך אותה לעל אנושית במובן השלילי של המילה. לדוגמה, כשבועיים לפני סיום הלחימה בעזה השתמש השר ישראל כץ בדימויים מעולם החי בבואו לתאר את ארגון החמאס. ציטוט, הסיכוי להשיג הסכמות במסע ומתן עקיף מול מטורפי החמאס לא גבוה, וייתכן שנצטרך לחזור לעזה ולרוצץ את ראש הנחש. סוף ציטוט. צורת ביטוי שנייה של תופעת דה-לגיטימציה היא נידוי, כלומר, החרמת קבוצה נתפסת כגוף המפר נורמות חברתיות בסיסיות. כך למשל, 67% מכלל המשיבים לסקר דעת קהל שנערך בזמן המלחמה בעזה, הכריזו כי יחים וחנויות של ערבים בתוך הקו הירוק, בשל שביתת הזדהות מסחרית שערכו בעלי עסקים ערבים. נוסף על כך, חברי הקבוצה משויכים לקטגוריות של פוקדים או משתפי פעולה עם האויב, המודרים מהחברה משום שהם עוברים על קודים מוסריים יסודיים. ב-17 ביוני 2014, 4 ימים לאחר חטיפת 3 הנערים היהודים, מתפרסמת בוויינט הכותרת הבאה שעוררה סערה. זועבי, הכוונה חברת כנסת חנין זועבי. זועבי אמרה שהחוטפים אינם טרוריסטים ועוררה סערה בכנסת, בוגדת. בכותרת המשנה מצוטט שר החוץ אביגדור ליברמן כמי שאומר, דינה ודין החוטפים צריך להיות זהה. סוף ציטוט. צורת הביטוי השלישי היא שימוש בתיוגים פוליטיים, הכוונה להכלה של קבוצה מסוימת הנתפסת כלא מקובלת לחלוטין על ידי הקבוצה האחרת, מבחינה פוליטית ואידיאולוגית. דוגמאות לכך הן השימוש בכינויים נאצים, פשיסטים, אימפריאליסטים או קולוניאליסטים כלפי הקבוצה המתויגת. התיוג יכול להיות כלי יעיל לסטריאוטיפיזציה, המעבד דרך קונבנציונלית לייצג מישהו באופן שמקבע ומקפיא את אופן הייצוג. ברשותכם אני אדלק, כי נראה שאין לנו יותר מדי זמן. עד כה ניסינו להראות כי דה-לגיטימציה לא נוצרת אך ורק על בסיס קונפליקט. פעמים רבות היא גם נוצרת מעצם העובדה שיש יחס אתנוצנטרי כלפי הקבוצה היריבה. לכן דה-לגיטימציה נוצרת בעצם בשני שלבים. השלב הראשון הוא שלב שלפני התפרצות הקונפליקט. במקרה שלנו כישלון השיחות בין ציפי ליבני לבין סאיב עריקאת, ולאחר מכן גם רצח 3 הנערים הישראלים והנער הפלסטיני. השלב השני זה שלב האסקלציה, כלומר שלב ניהול הקונפליקט, היינו המלחמה בעזה כמקרה מבחן העומד כאן לדיון. זהו שלב המתאפיין באיום ואו בפגיעה מצד הקבוצה היריבה כלפי קבוצת ההשתייכות שלנו, התופסת את עצמה כקורבן הסכסוך.
מתחילה אדון, ואני אשתדל לעשות את זה מהר, בשלב טרום הקונפליקט, המתאפיין בדלגיטימציה של היריב. שלב זה הוא תוצאה של אתנוצנטריות, כמו שאמרתי קודם, מונח המציין אמונה בעליונות של קבוצת אתנית מסוימת אחת אליה שייך היחיד, ותחיית הקבוצה האחרת הנתפסת כנחותה או כנבזית. הנטייה האתנוצנטרית להפחית בערך האחר ולהדגיש את ההבדלים בין קבוצת השייכות של היחיד לקבוצה האחרת, מקדמת תופעות של דה-לגיטימציה. ואולם, תנאי הכרחי לדה-לגיטימציה הוא תחושות של בוז או פחד כלפי הקבוצה האחרת. אני כבר אתקדם לקראת הסיום ואני אבקש לטעון שהתקשורת בעצם, התקשורת הפופולרית, התקשורת המיינסטרימית, אני לא מדבר כרגע על מה שמתנהל ברשתות החברתיות או בבלוגים ששם השיח הוא קצת שונה, בעצם שימשה במה להפצת אותם סטריאוטיפים שהזכרתי קודם ולשיתוק הדה-לגיטימציה כלפי היריב במהלך הלחימה וגם בתקופה שקדמה לה. התקשורת למשל ניצלה בכישרון רב מספר משתני רקע, כמו למשל יחסים עוינים בין קבוצות ומנהיגים בעבר ובהווה, ותרבות פוליטית אתנוצנטרית המתאפיינת בחוסר סובלנות ופתיחות הדדית. ואת זה היא עשתה כדי ליצור את אותם סטריאוטיפים ודה-לגיטימציה של היריב. אוקיי. המסקנה מדיון זה היא שבישראל נשזרים סמלים ודימויים לאומיים בתוך תרבות פוליטית של כל ביקורת נגדה גוררת תגובות של דה-לגיטימציה מצד הממסד והאליטה. לאור זאת, הביקורת של המנהיגות הפלסטינית בתוך ישראל ומחוצה לה כלפי ממשלת נתניהו דווקא מחזקת את האחרונה, למרות האשמה שכביכול מותחת בה, בגלל זהות המבקרים. וכמו במקרה של חברת הכנסת חנין זועבי, מסגור הביקורת כסטייה מגבולות ההסכמה הלאומית הוא כלי לחיזוק הממסד והוכחה לחוסר הנאמנות של מייצגיה. בסופו של דבר, ועם זה אני אסיים, מקרה המבחן של האימות בעזה והתקופה שקדמה לו, מראה לנו שוב כיצד מעמדו של האחר הפלסטיני מתערער במצבי קונפליקט, אז גוברת הנטייה לתייגו כאויב או כסיכון ביטחוני, וכשזוהי תדמיתו, כך גם מוקעת נוכחותו הפיזית ומתקבעת בתודעה ככזו שאינה לגיטימית. תודה רבה לדוקטור סגי אלבז, והדוברת הבאה היא דוקטור יעלה רענן, מכל אחר בנגב. היא גם במשך שנים פעילה למען זכויות הבדואים, והיא תושבת כיסופים. שואלים אותי מה שלומי, ואני עונה יותר טוב. אז שואלים אותי יותר טוב ממה, ואני, כולם כבר שכחו, אבל יותר טוב מהמלחמה. משתפרים, משתפרים. ולמה אני מתחילה בזה? אני אתחיל קצת בסיפור האישי של לפני כן, אני כאן כנציגה של כל אחר, יחד איתנו יש עוד אנשים מכל אחר פה שגרים על הגבול. רוני פה מנתיב העשרה, אישה עם העיניים הכי טובות שאני מכירה בעולם, למרות הקסם שנפל אצלה ולמרות הפועל שנהרג אצלם. נטע ורותי מבארי, למרות שאצלם בקיבוץ מישהי אחרת קיבלה מכתבי נאצה כשהיא אמרה שהיא נגד המלחמה, ומיכה מנירם. אז זה אנשים פה מכל אחר שיושבים. אני רוצה להתחיל בסיפור האישי, כי הסיפור האישי, מה שקרה לי, הוא זה שהשפיע עליי מאז המלחמה. אני גרה בכיסופים, וכן, זה חשוב. כיסופים נמצא פחות משני קילומטר מהגבול, עברנו לכיסופים ממקום אחר, אנחנו מסתובבים באזור עוטף עזה כבר בעלי כל חייו, אני רק 12 שנה, ועברנו לכיסופים, התקרבנו לגדר, התקרבנו לרצועת עזה. כשאתם שמעתם ברדיו אזעקה בכיסופים, אז אנחנו כבר שמענו את הבום, כרגיל זה מגיע יחד עם האזעקה, לפעמים לפניו, לפעמים בלעדיו. סכנה אמיתית, והעובדה שדניאל נהרג בקיבוץ אחר, וזה לא הילדה שלי שנהרגה, זה רק עניין של מזל. משפחתי כוללת שישה ילדים בוגרים וילדה קטנה. הבנים שלי בני 18 ו-20 נשארו בבית בכיסופים, אי אפשר, לא הצלחתי להוציא אותם. יש להם עבודה, אחד חייל, אחד עובד, לא, הם רוצים להישאר בבית. בעלי שהוא מנהל רפת על הגבול נשאר בכיסופים.
ואני והקטנה, בת השלוש, נאלצנו יחד עם כל שאר המשפחות לעזוב את הקיבוץ, התפנינו לקיבוץ צובה, שקיבלו אותנו בצורה מדהימה. אז אני יושבת, קודם כל אנחנו נמצאים בשבוע הראשון כן בכיסופים, עד שהחליטו לסגור את הגן ולפנות. המצב הוא שהבת שלי כבר מתורגלת בלהישכב על הרצפה ואני מעליה. אנחנו מקווים שנספיק לשכב על הרצפה לפני שיתפוצץ משהו. פעם אחת היינו כבר בשער של, בדלת של הגן, הגן ממוגן, אז מת כל עודי בגן אני יודעת שהיא בסדר. הבעיה היא הליכה של 2 דקות או 5 דקות מהבית עד הגן. אז הגענו עד הדלת, נשמע הבום, ואז צבע אדום, צבע אדום. אבל זה לא הרג אותנו הפעם הזאת. אז אני בצובה, יחד עם עוד משפחות, עוד אמהות, רק אמהות. זה מלחמה, זה דבר שוביניסטי שזה לא להאמין. אנחנו מנסות להתמודד עם ילדים קטנים שאנחנו הוצאנו מהקיבוץ כדי שלא יחוו טראומה. משלושת הבנות הגדולות שלנו, שלושתם עם טראומה. שלושתם מה שאנחנו קוראים באזור שורטות. האחת עם הגיוס שלה לצבא הייתה שומעת קול חזק, הייתה, הרי המלחמה לא התחילה השנה, המלחמה התחילה לפני הרבה מאוד שנים. כל פעם שאתה שומעת רעש חזק הייתה מתעלפת, מאבדת הכרה, בעצם עוברת לעיוותים מהסוג של מחלת הנפילה, זה לא, זה היה פשוט מטראומה, ומתעוררת כמה שעות אחרי זה. כל פעם שיש רעש חזק אתה מוצא את עצמה בבית החולים. האחרות רק לא יכולות להישאר באזור. את האמת, אני, שאני אחת החזקות במשפחה, כל פעם שאני שומעת רעש חזק, כמובן הלב שלי נצבט, אני לוקח לי איזה 5 דקות של נשימות עמוקות, וזה אחת מהטובות. אז כדי שבעלי אומר לי, רק שהקטנה לא תהיה כמו אחיותיה הגדולות. זה כאילו, אז נסענו לצובה. והבנים בבית, והיו חדירות, או היו, וסגרו את הקיבוץ, אני עוד חוויתי חדירה אחת, הייתי בדרך לגן לאסוף את הילדה, ומישהו מסתובב באוטו, וצועק עליי, צועק, תחזרי הביתה! ואני בדרך לגן, אני לא חוזרת הביתה, הלכתי לגן, סגרו אותנו בגן, למשך שעתיים, שבו אנחנו רואים את החיילים מסתובבים דרך הסורגים של החלונות, הרי הכל ממוגן. ואחרי זה כשעזבתי, עוד היו עוד חדירות, הופכות חשש לחדירה, והבנים בבית, ואני מנסה לתפוס את הבן הזה, שהוא כזה אסטרונאוט, ואין לו בטריה, ואין לו מטען, ואני לא מצליחה לישון. אז זה החוויה האישית שלי. ובנוסף, קשה נורא לדבר. אני כמובן נגד המלחמה הזאת. המלחמה הזאת באופן ברור, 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 לא תעשה שום דבר רע ותעשה, לא תעשה שום דבר טוב ותעשה המון רע. מהחלון של הסלון שלי, רואים את הבתים של עזה. לא עזה העיר, אלא אנחנו גרים בין חאן יונס לבין דיר אל בלח. ליד השכונה גררה. ביררתי איך שעברתי לשם. אנחנו שומעים את המטוסים, שומעים בום, שמה זה? זה בום, זה רעש, הבית זועק, רואים את הפטריה. חצי שעה אחרי זה שומעים כמה הרגנו. אז אני רואה את ההרוגים שם. היום אני יודעת שאני לא מצליחה להסביר לחברים שלי שלא גרים על הגבול, ודרך אגב, אפילו בתוך אלה שגרים על הגבול, עוטף עזה, יש לי חברים, אני גרתי בעין הבשור במלחמה הקודמת. זה לא אותו דבר, קשה. אני לא מסוגלת להסביר את המשמעות הנפשית של לגור על הגבול. אני לא מסוגלת להבין את האנשים שגרים בעזה. ברור לי שאני לא מסוגלת להבין את האנשים שגרים בעזה. וברור לי שכמה שאני בטראומה ואני עדיין אומרת יותר טוב, אני לא יודעת כמה אצלם מתחיל להיות יותר טוב. אז העובדה שאני גרה על הגבול נותן לי להבין שאנחנו לא יכולים להבין, והמספרים והסטטיסטיקות וה-2,000 וה-500 וה-20,000 בתים, אנחנו לא מסוגלים להבין מה אנחנו עושים, מה אנחנו שותפים בעשייה. האזור שלנו, עוטף עזה, מבין שיש מגבלות לכוח. דווקא המקום הזה שבו חוטפים הכי הרבה, שבו פצמרים, קסמים, בטון בלי סוף, מדהים כמה אנשים באזור שלנו, לא כל כך בגלל שהם שמאלנים, בגלל שהם חיים את הכאב, את הרע, את האסון, את הסכנה, מבינים שיש גבול לכוח.
לא צריך להיות שמאלני באזור עוטף עזה לדעת שהמלחמה הבאה לא תעשה שום דבר טוב. וגם לדעת שתהיה עוד מלחמה. לכל אחד מאיתנו ברור שתהיה עוד מלחמה, ואנחנו נושמים בידיעה שתהיה עוד מלחמה, והולכים לישון בידיעה שתהיה עוד מלחמה, והשאלה היא רק מתי. דרך אגב, על יד הבית שלי כל בוקר מסתובבים טנקים, רק שתדעו. כל יום יש רעש על הגבול, זה רק עניין של זמן. וכולנו יודעים, וכולם יודעים שיש גבול לכוח. מה אנחנו עושים עם זה? אני לא יודעת, אבל זה צריך להיות איזשהו פתח חיובי. איזשהו פתח לאופטימיות. אם חלקנו, או הייתי אומרת, כל מי שיושב כאן בחדר, מבחינתו הסיבה המוסרית היא סיבה מספקת להפסיק את כל הכיבוש ואת כל המצור ואת הכל, אז בוא נדבר על האינטרסים. אוקיי? אנחנו אולי במקום אחד, אבל בוא נדבר בצורה אחרת. בוא נדבר בצורה כזאת שאנשים יבינו שיש דרך אחרת לחיות. ואצלנו יודעים שהדרך שקיימת כרגע היא לא אצלנו, אצלנו השמאלנים, אצלנו על עוטף עזה. יודעים שזה ככה, כמו שזה עכשיו, זה לא טוב. לא להמשיך בעוד מאותו דבר. מה עוד המלחמה לימדה אותי? בזמן המלחמה היינו בקיבוץ צובה, ואני רציתי להגיע לכל ההפגנה, ולא יכולתי, כי הייתי עם ילדה בקיבוץ צובה, וסבא וסבתא בבארי, והבעל שלי בבית מטפל ברפתות, וכל זה אי אפשר להשאיר את הילדה אצל האמהות שגם ככה סובלות, ולרוץ להפגנות. אז הלכתי לחלק. העובדה הזאת של להישאר לבד בזמן מלחמה, שאת רוצה לצעוק, לזעוק, די, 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 זה כזה מטורף, טומטם כל מה שעושים, ואי אפשר, את צריכה להיות בשקט עם הקהילה שלך, תפל בילדה שלך בקרב זרים, בתוך חדר שהוא לא של איזשהו מישהו שעזב לסוף שבוע. אבל מצאתי שותף, היה פעם בשבוע בעלי החליף אותי, הייתי אמא היחידה שזכתה בבעל שהחליף אותה פעם בשבוע, ונסעתי לבאר שבע, למועצה האזורית לכפרים הלא מוכרים, שם מצאתי את פאדי ואת עתיה, ופאדי שהוא חבר טוב, ואני, הוא מרהט, מנכ״ל המועצה, היינו יושבים והיינו צריכים לעבוד, היה מה לעשות גם למען הכפרים הלא מוכרים, אבל מצאנו את עצמנו משך שעה, שעה וחצי, רק מדברים, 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 מדברים על המלחמה הזאת. וזה מביא אותי לנקודה אחרת, על השותפות הערבית-יהודית. המלחמה הראתה כמה אין שותפות ערבית-יהודית. שותפות ערבית-יהודית זה משהו שלא עושים ביום אחד, זה משהו שבונים לאורך עשרות שנים, וזה כל אחד מאיתנו באופן אישי בונה אותו, עם השותפים, שהשותפים שלנו הם לא רק החברים היהודים שיושבים איתנו כאן בחדר, יש פה מיעוט גדול מדי של ערבים בחדר. השותפים הם צריכים להיות כל הזמן, כל היום, אנחנו ביחד עושים את המדינה הזאת, וביחד רוצים לייצר פה מדינה פלסטינית על ידינו, לפחות אני רוצה מדינה פלסטינית על ידינו, ביחד או להפסיק את הכיבוש, זה משימה שלנו ביחד, וכל אחד מאיתנו לדעתי חובה עלינו לייצר את השותפות הזאת. שהשותפות הזאת לא תהיה רק לגבי מה עושים בתוך רהט, כי גם אני שותפה עם השותפים בתוך הכפרים הלא מוכרים, בתוך קבוצת צעירים שגיבשנו בתוך רהט, אני עובדת יחד איתם, אלא גם שותפות כאן, בחדר הזה, שותפות להפגנות ושותפות לדיבור על מה קורה בעזה, ושותפות עם דיבור עם הממשלה בפלסטין. השותפות צריכה להיות ב-100%, ורק בצורה כזאת שכל אחד מאיתנו יעשה את המאמץ, לא להיות במקום הנוח שבו השיח הוא שיח של אוהבי שלום, אלא להתמודד, להתמודד עם איך אנחנו מייצרים, תשבו, תקחו, תעשו את המאמץ, נעשה את המאמץ, רק ככה, רק פוליטיקה משותפת. וזה היה כל כך ברור במלחמה הזאת, יש לי חבר טוב שאנחנו פעילים פוליטיים ביחד, עוד יהודי, והוא היה מקסים, הוא בא אליי לצובה והקשיב לי. נתן לי לדבר ולדבר ולדבר ולדבר, וואלה צריך לדבר הרבה בזמנים האלה. ואנחנו מצביעים אחרת, אני מצביעה חדש והוא מצביע מרץ. הבחירה שלי בלהצביע חדש היא מלפני הרבה מאוד שנים. אמרתי, אני לא יכול, לעני, לתפיסתי, אני לא יכולה לדבר פה על מדינה שבו אני רוצה שותפות אם אני לא עושה את זה לבד, בעצמי, באופן אישי. והוא בחר שלו, הוא בחר במרץ. וזו הייתה הפעם הראשונה שהסתכלנו אחד על השני והוא אומר, אני ממש מבין אותך.
כי שמה, במקום שזה נשבר, אני לא, לא נשבר לי. עלי הוא מלא שותפים, אבל לא כבר לא היה. מה עוד? כמה זמן יש לי? אפשר? ארבע. עוד ארבע דקות. בשבילי המלחמה עשתה עוד שינוי. השינוי, אני עבדתי המון, המון, המון שנים, למעלה מעשור, מאז שחזרתי מארצות הברית עם הדוקטורט, אני עובדת בנושא זכויות הבדואים. אני מהנגב, נולדתי בערבה, אבל גדלתי בערד, ובשבילי בדואים ונגב זה הבית. ולכן גם... כאילו הערבית שלה היא בדואית. למדתי ערבית אצל אמפירה, אסיסטו של אחמד דרוויש. עד שחזרתי לנגב, היא גרה בגליל כמובן, נסעתי, עברתי אחרי הדוקטורט, עברתי לנגב, חזרתי אליה, והיא אומרת, מה קרה לך, הפכת בדואית? אבל המלחמה לימדה אותי משהו אחר. לעבוד בנושא הבדואים ולא לעבוד בנושא הלאומי, זה לטפל בפצעים, בפלסטרים. המוגלה שם רק הולכת ומחריפה. התמונה הכללית הזאת שבו אנחנו עם כובש, ואנחנו ממשיכים להיות עם כובש. בזמן המלחמה נראינו אותי פעם פעמיים בתקשורת, היה נורא מדהים למצוא את השמאלנים האלה על הקו. אז ראינו אותי פעם פעמיים בתקשורת, וכשראינו אותי בתקשורת שאלו אותי, אבל איך נשלוט בכניסה של... די מספיק לשלוט. החוסר, כל העם שלנו, כל המהות שלנו, כל ההוויה הישראלית היא הוויה של שליטה ושל זכות. וזה מתחיל בזה שאנחנו ממשיכים לשלוט בפלסטין. לכן אני פה היום ולא במשרדי המועצה האזורית לכפרים הלא מוכרים. זה לא כי מה שקורה שם הוא לא חשוב, היום הרסו עוד בית בזרנוק. ואתמול היינו בהפגנונת קטנה נגד המעצר המתמשך של עוד אנשים שעצרו אותם בעת שהרסו את ביתם. היא הייתה אמורה להתחתן ביום שישי הזה, בינתיים היא במעצר כי הרסו את ביתה. אז זה לא שזה לא חשוב, אבל התמונה הגדולה היא כל כך חשובה, והנושא הבדואי הוא אחד הנושאים שאי אפשר לטפל בו. זה מזכיר לי, פמיניסטית סיפרה על זה שהיא עמדה ליד הנהר והיא ראתה אנשים צועקות, הצילו, הצילו, הייתה מוציאה אחת, אחרי זה עוד אחת מגיעה, הצילו, הצילו, אז אופה היא הצילה אותה, ועוד אחת, והצילו, הצילו. אמרה, יאללה, מי זורק אותם למים? אז זה אותו דבר, אותה הרגשה, כמו הרגשה שלי כפמיניסטית, שהבעיה זה לא לפתור את את המצוקה של כל אישה ואישה, אלא להפוך את החברה לחברה לא שוביניסטית, אותו הדבר כאן בחברה הישראלית. אחד לפני האחרון, משפט אחד לפני האחרון. המלחמה עשתה את זה יותר אקוטי, כי באמת זה טראומה. המלחמה הזאת גם בשביל מי שישב על הגבול הייתה טראומטית. אני בטראומה, אני עדיין בטראומה. ומבחינתי מתוך הטראומה הזאת אני רוצה לעשות משהו שישנה את החברה שלי. אבל אני רוצה לסיים. עכשיו אני מסיימת. אני רוצה לסיים באופטימיות. כי רק באופטימיות אפשר לנצח. אפשר אחרת. אנחנו כרגע עושים מצור על עזה. גם אנחנו, הישראלים, נמצאים במצור. מצור שנוצר מתוך המצור שאנחנו עושים על עזה. זה מצור רוחני, זה מצור נפשי. ואנחנו צריכים לחתור... מה ההפך ממצור? אני מצאתי את המילה שלווה. מעניין, אצלי ההפך ממצור זה שלווה. אם תארך למצוא מילה אחרת, אני אשמח. אנחנו צריכים, כן, אבל חופש נדוש, זה לא מספיק. חופש זה, הלוואי, חופש. כשמדובר על הנשמה, אז מילה חופש, אני לא יודעת. אני מסכימה עם כל מילה שאתם תחשבו עליה. אנחנו צריכים לאפשר לנו ולאנשים אשר אנחנו כרגע שולטים בהם, חיים מסוג אחר. ואנחנו יכולים, כי ברגע שאנחנו נוריד את המצור מעל עזה, גם המצור מעלינו ירד. תודה. תודה רבה לדוקטור יעלה רענן, נבילה אספניולי, מייסדת עטופולה, שזה מרכז לטיפוח הגיל הרך, ילדים, ילדות, מטפלות, ובמקום להעצמת נשים
להעצמת נשים לעשות שינוי פוליטי, בין השאר עבודה מדהימה בכפרים הלא מוכרים ושינויים בפועל, לא רק בתודעה שעשו אנשים, חוללו אנשים האלה. אז והיא אמורה להיות חברת הכנסת בזמן הקרוב. תהיה. אם לא, אז נבחר בעוד פעם. אוקיי. אז בבקשה, נבילה. תודה. תודה על ההזמנה, ותודה על נוכחותכם כאן. מה עשה לכם הסיפור שלי עלה? לבכות. תחשבו על 200,000 סיפורים כאלה שצריכה אני כפלסטינית להתמודד איתם יום יום בזמן המלחמה בעזה. איך אפשר להתמודד עם דבר כזה? הדרך שלי הייתה לא לראות את הטלוויזיה ולא לראות את התמונות, בגלל שלא חסר לי את התמונות. יש לי בהיסטוריה שלי מספיק תמונות שיזיזו אותי לפעולות. ואמרתי, האנרגיה שלי אני רוצה לשנות. ולצאת לרחוב ולמחות. אבל לא רק למחות נגד מה את פשעי המלחמה שקורים בעזה. לא רק זה. אלא גם איך מסקרים את הפשעים האלה. לא רק בעברית, אלא גם בערבית. שהקורבנות של המלחמה הפכו להיות מספרים שאנחנו סופרים כל יום, והיו עוד 200, 300, 400, 1,000, 2,000. איך אפשר? איך אפשר לעמוד ורק לספור את המספרים? והחלטנו לעשות מעשה, ואמרנו לכל אחד יש שם. לכל אחד יש שם. וכשעשינו את הפעילות הראשונה בנצרת לשמות של הנופלים בעזה והנופלות בעזה והילדים והילדות והאמהות והאבהות והמשפחות, שכל היום הבוקר שמעתם את הסיפורים על 72 משפחות, על 200,000 אנשים, על פליטים ועל עקורים ועל זה, כשרצינו למחות אמרנו נביא את השמות, והתחלנו לכתוב את השמות, ושלוש פעמים בשבוע, כל יום רביעי, כל יום שישי, כל יום ראשון, לעמוד בנצרת בלילה. זה היה חג, היינו ברמדאן, וברמדאן יש צום, אחרי שבירת הצום, בתשע בלילה, לעמוד בנצרת הם השמות, והם להדליק נרות בשבילה, כדי שיראו גם אותנו ויראו את השמות. המחאה הייתה נגד מה שקורה, הפשעים שקורים בעזה, אבל זה היה גם טיפול עצמי בשבילנו, בשביל להרגיש שאנחנו עושים משהו. והשאלה הזאת, שאני כל הבוקר יושבת ושומעת, ואני אומרת, אני כפעילה פמיניסטית, פעילה לשלום מזה 40 שנה, שואלת עצמי, מה חדש? מה התחדש? היינו בסרט הזה, היינו באוהלי הדברות, היינו בהפגנות יותר גדולות, אנחנו הולכים ומצטמצמים, אז מה עושים? ואז אני מסתכלת להפוך את המשוואה, להשתחרר מהכיבוש, ושואלת את עצמי, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת להפוך את המשוואה ולהשתחרר מהכיבוש? עדנה שצ, סיפרה שעבדנו בכפרים הלא מוכרים. כשהלכנו לעבוד בכפרים הלא מוכרים, הלכנו ואמרנו, אנחנו כפמיניסטיות רוצות לשמוע את הנשים בתוך הכפרים ולעצים את הנשים לעשייה פוליטית בתוך הכפר. אז בדרך כלל כשעושים שינוי חברתי הולכים ושואלים מה הצרכים של האנשים. ואז אם אנחנו נלך לכפרים הלא מוכרים ונשאל מה הצרכים, נקבל רשימה ארוכה. מהרחוב, למים, לחשמל, לבית הספר, לגן, לכל הצרכים הלא קיימים בכפרים הלא מוכרים.
אז הם, מי יכול, איזה ארגון קטן כמו שלנו, יכול להתמודד עם רשימה של צרכים כאלה? אז אמרנו, לא, בוא נהפוך, להפוך את המשוואה. ואז ההפיכה שלנו הייתה, במקום להתחיל מהצרכים, בוא נשאל מה הכוחות, מה נמצא אצל כל אישה. הלכנו ושאלנו את הנשים אחת אחת, הלכנו מדלת לדלת ושאלנו את הנשים בכפרים, מה את יכולה? ובטח, עם כל ההפנמה של הדיכוי שלנו, וכל ההפנמה של הנשים לדיכוי שלהן, הם לא יכלו להתחבר לכוחות שלהם. בדיוק ככה אנחנו היום, בתנועות השלום הגדולות והרבות, אנחנו לא מתמקדים בכוחות שלנו. אנחנו לא מתמקדים במה אנחנו יכולים לעשות. ולכן השאלה של הנשים הייתה, היינו צריכות לעבוד עם הנשים שנה וחצי, עד שהנשים התחברו לכוחות שלהם, ופתאום כששאלנו אותם מה אתם עושות יום יום, יצא המון כוח שקיים. אז אמרנו, אוקיי, הכוחות האלה בדרך כלל הן משתמשות בהן בבית, הן שורדות. הרי שרדו 40 שנה של דיכוי, שרדו 60 שנה של דיכוי בתוך הכפרים שלהם, חלק מהם גרים עד היום בפחים ומתמודדים ומגדלים ילדים וילדים לתפארת וילדות לתפארת. מה, איפה הכוח הזה? מאיפה הכוח הזה? ואז ברגע שהתחילו לשאול ולהתחבר לכוח, התחלנו להגיד, אוקיי, איך אפשר להשתמש בכוח הזה הקיים, שנמצא אצל אנשים ומשתמשות בו יום יום בבית, להתמודד עם הבית שלהם, איך אפשר להשתמש בו כדי לעשות את השינוי החברתי שהם רוצות. וככה התחלנו תהליך של 7 שנים, כאשר אנשים בסופו של דבר עשו מה שאף אחד לא יכל לעשות. המון המון עשייה נעשתה בתוך הכפר, כולל צלילת כביש באחד מהכפרים, הנשים יכלו לצלול כביש, דבר שלא חלמתי שאני יכולה לחשוב עליו, שלא חשבתי שאני יכולה ומסוגלת לתרום לזה. והשאלה שלי כאן, אם אנחנו נתחיל לשאול את עצמנו, איך אנחנו הופכים את המשוואה? איך אנחנו הופכים את המשוואה לא רק בשימוש אחר, להשתחרר מהכיבוש במקום לסיים את הכיבוש, אלא מה זאת אומרת להשתחרר מהכיבוש? להשתחרר בשבילי זה בהתחלה, דבר ראשון הוא לקחת אחריות. לקחת אחריות יומיומית. להשתחרר זה לא אומר שלא, אני לא עושה את זה בגלל הפלסטינים המסכינים. אני לא עושה את זה בגלל שאני ארגיש יותר טוב ולישן בלילה. אני לא עושה את זה כדי שיגידו בעולם שישראל דמוקרטית. אני לא עושה את זה בשביל כל מיני מניעים מבחוץ, אלא בגלל עצמי, בגללי, בגלל שחשוב לי לחיות אחרת, בגלל שחשוב לי להשתמש בכוח שלי יום יום ולשנות. זה דבר אחד. ואני הייתי רוצה יותר, אני שמעתי את ההרצאה המלומדת של דוקטור סגי, ואמרתי, ב-2000, בדיוק דיברנו על זה, מה גרם להתפוצצות ב-2000. וחלק מהחברים וחברות שלי אמרו, כן, אי אפשר, אין שותף יהודי, אין מה לשתף עם היהודים. ואמרתי, יש ויש. אני כמישהי שפעלה ופועלת בארגונים לחיים משותפים, אני יודעת שיש אנשים שאני הולכת איתם צעד אחד, מהיהודים, החברים היהודים וחברות היהודיות. יש אנשים שאני הולכת איתם צעד אחד, ויש אנשים שאני יכולה ללכת איתם 2 צעדים, ויש כאלה שאני צועדת איתם כל הדרך. השותפים והשותפות שלי בתוך חדש ובתוך המפלגה, הם שותפים לדרך. בגלל התפיסה האידיאולוגית, המחשבה המשותפת, ובגלל השחרור, בגלל שאנחנו מנסים להשתחרר מהדיכוי העצמי שלנו, ולהשתחרר, זאת אומרת, כאישה פמיניסטית, כשאני אומרת להשתחרר מכל המבנה המדכא, זה ראשית וראשונה להתחבר לקול שלי, לקול האמיתי שלי. אז איפה הקול האמיתי של תנועות השלום? איפה הקול שלנו, האמיתי, לא בגלל
זה ולא בגלל אחרת, אלא הכל האמיתי. האמת, כשעומדת כעלה ואומרת שאנחנו יודעים שתהיה עוד מלחמה, ואנחנו יודעות שהמלחמה לא תביא לפתרון. זה, האם האנשים באמת יודעים? האם באמת, האם אנחנו באמת מתחברים לכל הזה? ואיך אפשר להתחבר לכל הפנימי הזה? זה רק דרך השתחררות. והשחרור, אף אחד לא עושה אותו מבחוץ. זה דבר שני. הדבר השני, שהשחרור, להשתחרר, חשבתי עם חנה על המילה בערבית, נתחרר חלק. בערבית, לשחרר את עצמך. אין שחרור לבד. בערבית, כשאת אומרת, תחריר, תחריר ذاتك, תחריר נפסק, תחריר, זאת אומרת, זה פעולה אישית שכל אחד יכול לעשות, וכל אחד יכול לתרום, וכל אחד יכולה לעשות ויכולה לתרום. זה להפוך את המשוואה להמשיך. אנחנו יודעים שעם שכובש עם אחר אינו יכול להיות חופשי. אמירה הזאת, אנחנו אומרים אותה ועוברים עליה. ואני שמעת כאן שהפשיזם עבר. בוקר טוב. בוקר טוב. הפשיזציה הולכת ומתגברת. והפשיזם מההיסטוריה עבר גם בבחירות דמוקרטיות. אז נחכה ונגיד כבר עבר? לא. הוא עוד לא עבר. התהליכים הפשיסטיים שקורים בתוך מדינת ישראל הם תהליכים שאנחנו כפלסטינים כבר, וכאנחנו בחזית ומפלגה, כבר דיברנו עליהם כבר שנים, על התהליכים האלה. אבל לצערי הרב, הרבה מהחברים והחברות היהודיים בתנועות השלום ובתנועות השמאל הליברלי עוד לא תפסו מה שקורה. אז אנחנו מדברים על דה-הומניזציה ודמוניזציה בתקשורת. מה עם הדה-הומניזציה והדמוניזציה שקורית יום-יום? מה עם הדה-הומניזציה ודמוניזציה שקורית לי לפחד ברחובות של חיפה? מה עם הדמוניזציה ודמוניזציה שגורמת לאישה פלסטינית עם מטפחת על הראש להיכנס לאוטובוס ולהרגיש שהיא מאוימת, שכולם מחכים שהיא תתפוצץ להם בפנים? מה קרה? איפה האחריות שלנו? האחריות שלנו על בפנים, לא על רק מה שקורה שם, אלא גם מה שקורה פה, מה שקורה עכשיו. איפה אנחנו מזה שעשרות עובדים ועובדות נזרקו לחוץ מעגל העבודה בגלל שהם אמרו איזושהי דעה אחרת, דעה שהיא מנוגדת לשיח התקשורתי הרשמי, בגלל שהם אמרו שיש פשעי מלחמה בעזה לדוגמה, או בגלל משהו שאנחנו אומרות ואומרים בכל מקום, ויכול להיות הרבה יהודים אומרים את זה, אבל הם לא זורקים אותם מהעבודה. איך אנחנו יכולים להמשיך ולסבול שבמקומות עבודה אנשים ערבים, אזרחים, לא מסוגלים לדבר ערבית, או אסור להם לדבר ערבית? איפה אנחנו, כתנועות שלום, מכל העשייה הזאת? איפה אנחנו? ברגע שנשנה את המשוואה ונתחיל לעסוק בדברים היומיומיים שגורמים להמשך הכיבוש בתוכנו, ולהמשך הכיבוש בראש שלנו, רק אז, בשינוי המשוואה, אנחנו מסוגלים להיות משוחררים. נתחיל לעשות במשהו שאפשר גם להצליח בו. חזית נגד הפשיזם בישראל היום היא דרישה שלא רק המפלגה הקומוניסטית צריכה להעלות אותה. חזית נגד פשיזם צריכה להעלות מכל תנועות השלום ומכל השוחרים שרוצים, שוחרי השלום שרוצים להשתחרר מהכיבוש, בגלל שהכיבוש הוא כאן. תסתכלו על השיח שלנו. אנחנו מדברים על המלחמה בעזה. מלחמה? מה שקרה בעזה זה מלחמה? המתקפה הפושעת בעזה זו מלחמה? איך אפשר לקרוא למה שקרה בעזה מלחמה? מלחמה בין צבאות, מלחמה קורית בין שני צבאות, כאן לא הייתה מלחמה, הייתה מתקפה.
והייתה מתקפה, הייתה מתקפה נגדית, אבל הייתה מתקפה ולא מלחמה. מתקפה שגרמה להמון המון המון פשעים. ולא רק ויוליישן. לא היו כאן ויוליישן, איך זה בעברית ויוליישן? הפרות, הפרות לזכויות אדם. היו פשעי מלחמה. וצריך לקרוא להם בפשעי מלחמה. רק לשינוי בתפיסה שלנו, שינוי בשפה שלנו, נתחיל לעשות חושבים על כל מילה שיוצאת מהפה שלנו. מה זאת אומרת? זה חלק מהשחרור, זה חלק מלקחת האחריות. שתי דקות. שתי דקות. אז מה אני רוצה להגיד בשתי דקות? אני רוצה להגיד, אמרו לי בבוקר שהיו היהודים מיואשים ואחרק הפלסטיני בתקוות, ואני לא מסוגלת לגמור בייאוש, בגלל שאני לא חושבת שאנחנו מיואשים, צריכים להיות. המלחמה הקיימת היום, המלחמה היא על התודעה שלנו. אנחנו שיתפנו פעולה, כולנו שיתפנו פעולה. שיתפנו פעולה בזה שקיבלנו את השיח השלט בשטח. שיתפנו פעולה בזה שקראנו לסיום הכיבוש ולא קראנו לסיום הבסיס להמשך הכיבוש. הבסיס להמשך הכיבוש הוא הדיכוי של כולנו. הבסיס להמשך הכיבוש הוא שאנחנו משתפי פעולה. אנחנו משתפי פעולה עם המשטרה, עם השלטונות, אנחנו משתפי פעולה בזה שאנחנו לא עושים מספיק נגד, למען הסירוב ולסרב להיות כובש. אני רוצה להגיד, אנחנו צריכות להמשיך ולהגיד, אנחנו מסרבים להיות כובשים, ורק דרך הסירוב הזה, דרך להשתחרר, אפשר להפוך את המהפכה ולשנות את המשוואה, בגלל אז אנחנו מתמקדים במה אנחנו יכולים. ואנחנו יכולים ויכולות לעשות המון דברים. כל אחד בבית שלו, במקום שלו, ועם החבר והחברה מהצד, וכולנו יחד בחזית נגד הפשיזם שהולך ומתדרדר ומתפתח ועוד לא עבר. הפשיזם, אם נתאחד, אם נעשה, אם נשתחרר, לא יעבור. והפשיזם, אני לא מסוגלת לשבת ולעמוד ולהגיד שהפשיזם עבר. אני לא רוצה שפשיזם יעבור, ואני רוצה שכולכם תשתתפו בחזית משותפת נגד הפשיזם. שלא יעבור אם נתאחד ונלמד מההיסטוריה. בהיסטוריה היו הרבה מקרים שהשמאל נאבק אחד בשני ונלחם על הקולות של אחד של השני. אנחנו לא צריכים להיות בחזית שהיא מפלגה. אנחנו לא צריכות להיות בחזית שהיא למען הבחירות הבאות. אבל חזית נגד הפשיזם, זאת ההזדמנות שלנו לעשות משהו בעניין. תודה. קוראים לי ווסים, ווסים ברומי. אני עובד עם נאווה בבית הספר לשלום. במקצוע אני פסיכולוג, אני מנחה קבוצות, גם בישראל וגם מחוץ לישראל. אני הולך לדבר על פרויקט שאנחנו עושים, שאנחנו א' נשמח לעזרה שלכם, וגם כי זה משהו שהוא הרבה יותר קונקרטי. אני רק אקדים ואני אגיד שאני מתנצל שאני מדבר בעברית, אבל זה חלק מהטרגדיות של השותפות. כי בנווה שלום אחד הדברים שאנחנו הכי מדגישים זה כן להתייחס למובן מאליו שיש תרגום, יש תרגום סימולטני ואני יכול לדבר בערבית, אבל אני עדיין בוחר לדבר בעברית, כי אני חושב שזה לא שאלה שרק אני צריך להתמודד איתה, זה לא התלבטות שלי, אלא זה התלבטות של שני הצדדים. אני חושב שגם דווקא של זה שלא מדבר את שתי השפות. אחרי שאני אומר את זה, אני חושב שכשאנחנו חיים במדינת ישראל, אני לא יכול כאילו להתעלות על הדברים שכבר נאמרו, אבל אנחנו משלמים מחירים. זה יכול להיות במשהו מאוד עדין, כמו הדבר הזה של לדבר בעברית, אפילו אם יש תרגום סימולטני. זה יכול להיות משהו שהיה, למשל, אני יכול להגיד באנקדוטה של שני משפטים. בשנות ה-90, כשהיה עדיין אפשר לעשות תקסים
פוליטיים בתוך האוניברסיטאות בלי הרבה בעיות, בבאר שבע היה טקס יום הנכבה. כשאגודת הסטודנטים היהודית אמרה שזה לא יכול להיות בשום צורה בערבית, הכל צריך להיות מתורגם, חוץ מהשירים כמובן שאפשר לשיר אותם בערבית. ואגודת הסטודנטים נכחה בטקס, הטקס היה בעברית כמובן, ובשירים הם לא הסכימו שזה יהיה בערבית, אז היו תמונות של, כמו שבהרבה הצגות שמים תמונות נקבי כזה, והמארגנים התחילו לשיר על הדבש ועל העוקץ. התגובה של המארגנים הייתה לקפוץ על התגובה של אגודת הסטודנטים הייתה לקפוץ על המארגנים ולהתחיל לחטוף את המיקרופונים. זאת אומרת, העניין של השפה זה לא רק באיזה שפה מותר או לא מותר, אלא מה מותר להרגיש ומה לא מותר להרגיש. זה משהו שפלסטינים משלמים, ובתקופה האחרונה אנחנו רואים הרבה גם יהודים שמשלמים. מחירים שיהודים משלמים, זה סיפור שליהי רוטשילד, מי שמכיר אותה, מספרת אותו הרבה, בנבי סלח, כשהולכים אחרי הפגנות, אז המשטרה באה ומתחילה לחפש את מי שעשה את ההתפרעויות, והרבה פעמים מתחבאים בבתים של הערבים, יהודים וערבים פעילים, מתחבאים בלול למטה, ויש סצנה כזאת שמתחבאים בתוך הלול, ויש אישה ערבייה שעומדת בדלת, ויש חייל יהודי ישראלי ששואל את האישה הערבייה אם יש לה יהודים בבית. אז היסטוריה זה היסטוריה, אבל יש מחירים שאנחנו, שמשלמים. המחירים יכולים להיות מחירים שהם יותר מעודנים, והם יכולים להיות משהו הרבה יותר גס. כמו למשל, ב-2008 בעכו נשרפים 13 בתים בגלל מישהו שעשה משהו מטומטם, וזה לנסוע ביום כיפור בשכונה יהודית. דברים כאלה המשיכו להיות ביפו, בתהליך הג'נטריפיקציה המטורף שקורה מ-2006, לא רק ערבים נפגעים ממנו, בגרעינים תורניים שנכנסים לערים מעורבות, והמטרה המאוד מוצהרת זה לייהד את הערים המעורבות, במקרה אלימות פה ושם, שאנחנו לפעמים שומעים עליהם ולפעמים אנחנו לא שומעים עליהם. המקרים האלה זה משהו שהוא לא מטופל ברמה אסטרטגית. יש התייחסות, יש המון פחד, יש רצון שלא יקרו מקרים כאלה, אבל אין איזשהו גוף שמתמודד עם זה. ופה אנחנו נכנסים כנווה שלום, זה שאפתני, זה לא, אנחנו לא המצאנו את זה, אנחנו כן רוצים לייצר איזשהו מרחב שבו יהודים וערבים שהם גרים בערים האמת שהערים מעורבות זה כשבוחנים את זה באנגלית, אז אפשר להגיד contested cities, אפשר להגיד divided cities, אפשר להגיד mixed cities, ולכל אחד יש הגדרה משל עצמו. בחיפה אנחנו, יש לנו פרויקט של יצירת חיפה כ-shared city. Shared city. וואלה, אוקיי, זה עוד חלק. יש גם ברמלה, הפורום המשותף, יש בעכו, אבל בעכו זה קצת יותר בעייתי. מה שאנחנו רוצים לייצר זה קורס לסוכני שינוי מערים מערבות. הקורס הזה הולך להתחיל ב-13 לנובמבר, עוד פחות מחודש. הוא הולך להימשך לשנה, סוף שבוע בהתחלה, סוף שבוע בסוף, ואז פעם בחודש נפגשים בימי שישי כאן בנווה שלום. מה ש נותנים זה בעצם ידע מכל העולם. אנחנו נביא דוגמאות, הרצאות, סרטים מדרום אפריקה, מבלגיה, מסרביה, מצפון אירלנד, מרוסיה וצ'צ'ניה, ולראות מה עבד שם ומה אנחנו יכולים להשיג ולקחת לכאן. המטרה היא לצאת, לא רק, זה לא קורס לימודי, זה קורס שהמטרה שלו לצאת בסופו של דבר עם גוף שיוכל א', להתמודד עם כל האלימות והגזענות שקיימים בערים מעורבות, כדי שיוכל למנוע עוד לפני שמקרים כמו מה שקרה בעכו יקרה, או בחליסה בחיפה יקרו, וכדי שגם יבנה איזשהו סוג של באמת מרחב משותף.
אם יש, הברושורה בערבית ובעברית נמצאת למעלה, תוכנית מפורטת קיימת, אנחנו נשמח לעזרתכם לגיוס של פלסטינים ויהודים, אזרחי ישראל, מערי מעורבות, ואם מישהו מתעניין, הוא יוכל או לפנות אליי, או לפנות ל... יש כתובת אימייל, יש גם טלפון בברושורה. תודה רבה. שמי רחלי מרחב. אני רוצה להגיד שמאוד חסר לי בדיבור שהיה עד כה, או לא חסר לי, אני אגיד את זה להפך, מאוד נכח בדיבור שהיה עד כה, המאמץ לא לגעת בנושא של סירוב ותמיכה בסירוב לשירות בצהל. יושבים פה כל כך הרבה אנשים ומספרים על פעילות בהפגנות ואוהלי הידברות, ויעל שהייתה פה קודם בכובע של פורום משפחות שכולות אמרה, אתם לא יודעים כמה טוב זה עשה לפלסטינים שזעקנו שם ברחבת הסינמטק 70 ערבים, די, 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 די. ואני שואלת, איך אנחנו יכולים ואיך אתם, ידידינו הפלסטינים, מקבלים את האותנטיות של הצעקה שלנו, די, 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 כשאין שום הלימה בין הלשון שלנו שבפה לבין לשון הנעל שלנו? קחי דקה, רחל, ותדברי בעד הסירוב. קחי את הדקה. אוקיי. אז אני אתחיל ככה. לא, לא, סליחה, אבל יש פה כולנו, מוסי, אני חושבת שכולנו פה, יש לנו... קודם כל, אז רגע, אז אישית אפילו אתה יכול לעשות הרבה מאוד, ואולי אתה גם עושה ואני לא יודעת, אבל אני חושבת, וגם הילדים שלי כבר כמעט 10 שנים משוחררים מצה"ל, 2 מתוך 3 שרתו ואחד לא שרת, אבל אלה ששרתו הם באמת שרתו כי אני נכשלתי בחינוך שלהם. אני פשוט לא הצלחתי לשים על כף המאזניים, על הכף של נגד השתתפות במעשה העוול הזה, את מה שהיה על הכף השנייה, שזה התרבות שלנו, שהיא תרבות שמבוססת על פחד. וכשנבילה דיברה קודם על השתחררות, אני בדיוק התחברתי לזה. אנחנו לא מוותרים לא רק על זכותם של יהודים לבוא לארץ ישראל, אנחנו קודם כל לא מוותרים על זכותנו כיהודים לפחד. ויש לנו זכות לפחד, ותמיד תהיה לנו, והזכות הזאת לפחד תקנה לנו הכל. ואני חושבת ששם נעוץ הכישלון הגדול שלנו. אני היום חברה ביוזמה שקוראת לעצמה 40 אמהות, אתם מוזמנים להיכנס בגוגל, והמטרה שלנו שם זה לתת לגיטימציה לקולות של אנשים בוגרים גם מעל גיל 80 ואנשים צעירים שהם עדיין אינם חייבי גיוס, כמו למשל ביתו של האח שלי, ילדה בת 12 שלוהקה עכשיו בבית הספר שלה לתוכנית של האצה במחשבים שממומנת על ידי צה"ל, וכל המשפחה חוץ ממני נורא גאים בה. אני חושבת שזה טרגדיה. אוקיי. אז אני מבקשת מכם, תנו לקול הזה לגיטימציה, עידוד, וככה אולי נוכל להשתחרר ולהפוך את המשוואה כפי שנבילה דיברה עליה. כן. דיברו פה על ערכי דמוקרטיה, על שוויון, על שמאל ליברלי, על שותפות וכולי. אז אני שואל, איפה כולם נמצאו כשקבוצת עותרים עתרה לבית המשפט העליון ודרשה שיכיר בהם כבני הלאום הישראלי? הרי בכל מדינה דמוקרטית מערבית כלל האזרחים מהווים את הלאום שלה. הלאום האזרחי הוא מאפיין את הדמוקרטיה המודרנית. איפה השמאל נמצא כאשר מדברים על הדבר הפוליטי הבסיסי הזה של מדינת כל אזרחי המדינת ישראל הישראלית? אוקיי, השאלה ברורה. אוקיי. איך אפשר להסביר את זה שבעצומה של המלחמה בעזה לא יכלה לצאת הפגנה של האוכלוסייה הערבית הפלסטינאית בארץ מאוחדת שמאחדת את כולם? קודם כל תודה לכן ולכם. אני חושב שהחלק הזה היה באמת מלא השראה ומעודד ומחזק, והמון תודה לכם. ונהניתי להקשיב.
בעניין הסרבנות, אני רק רוצה לספר לכל הנוכחים כאן, הייתה לי הזכות להשתתף ולהיות אחד מזקני השבט בכנס מרשים של סרבנים צעירים שהתקיים דווקא בתל אביב לפני כמה ימים. זה היה מרגש לראות לא רק את המספר הגדול של אנשים צעירים, מצפוניים, חושבים, שקולים, מעמיקים, אמיצים, אלא גם את המגוון של אנשים שהגיעו ממקומות שונים בחברה הישראלית. גם מתל אביב, אבל גם מהדרום, וגם חרדי, וגם ערבים דרוזים, והמפגש הזה ביחד היה בו המון המון כוח. ומשפט אחרון בעניין הכוח. אני מסתכל על האנשים שנמצאים כאן, ואני אומר לכם גם מתוך החוויה שלי בתקופת המלחמה ואחריה. אני מסתובב בארץ ויוצא לי הרבה פעמים להיפגש עם אנשים, אני יודע מה, בנתניה או בטבריה, שבהם אתה נפגש עם אנשים, והם משוכנעים שהם היחידים בכל אותה עיר, שהם עדיין חושבים ככה. זה לא נכון. אנחנו לא כל כך מעטים, ואנחנו לא כל כך מובסים. יש המון יוזמות, יש המון פעילויות, יש המון התארגנויות של יהודים וערבים בכרמיאל ובנווה שלום ובירושלים ובתל אביב ובנגב המערבי ובהמון מקומות של אנשים שמתארגנים ביחד ועושים. האתגר הגדול שיש לנו, והוא באמת אתגר משותף של כולנו, הוא לחבר את כל ההתארגנויות האלה לרשת, לאיזשהו סוג של תנועה. לא מפלגה לבחירות, לא תנועה לבחירות, אלא תנועה ציבורית שיודעת לתרגם את כל האנרגיה העצומה הזאת לכוח, ולתת לאנשים שנמצאים שם בקצה הנגב או בקצה הגליל את התחושה שאנחנו חלק ממחנה הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. תודה. בעקבות דבריו של אריה ארנון לגבי הרחבת מעגל של מחנה שלום, מחנה שלום זה לא בהכרח מחנה שמאל או להפך, על הצד היהודי אני פחות אגע, על פי שאחרי זה אולי אני אדבר בפורומים אחרים על הנושא החרדי, כי אנחנו והערבים נשאר פה, אנחנו נצטרך למצוא פתרונות, אם תרצו או לא תרצו. אבל אני הולך לשאול על משהו יותר גדול, את גברת נבילה. אני חושב שבכנסים הבאים, או בכל דבר שמאורגן, הייתי שמח לראות גם אנשים מבלד ומהתנועה האסלאמית, ומרעם. אני חושב שצריך להגדיל את המעגל גם בסקטור הערבי ולא בסקטור היהודי. ולסיום, כשהיה הסיפור של המלחמה, היחידים שהפגינו לגיול לא לגייס ויצאו בהמוניהם, זה היו בני תורה והעדה החרדית, לא לגייס חרדים לצבא. אחד מהדברים שתמיד אני מדברת עליהם היא מה גורם לזה של ההתפצלות הקיימת, ואחד מהדברים שאני תמיד מדברת כגיוון או כאסטרטגיה פוליטית הוא עניין של ההיררכיה, היררכיה של המאבקים והיררכיה של הסבל וההיררכיה של האנשים מטפלים בכל מיני נושאים שונים. אני חושבת אחד מהדברים שגורמת לפיצול הזה, דוב סיפר על המון יוזמות, אבל אחת הבעיות של הסגרגציה הקיימת בין היוזמות השונות ובין הפעילות השונה. יש סגרגציה שהיא לא במקרה. לדעתי הסגרגציה שגרמה לזה ש המרחב המשותף, המרחב של shared societies ומרחב של חברות משותפות וכל הדיון על מדיקויום עד ה-shared society היום, כאילו בקונספציה הזאת, אחד מהדברים שגורמים להמשך המצב הוא ההפנמה של הסגרגציה הזאת, הפנמה של הדיכויים השונים וחוסר שיתוף וחוסר הבנה פוליטית למשותף. כשאנחנו מדברים על מחאת הקוטג' ולא רואים שהקשר בין הכיבוש לקוטג', אז אנחנו נשארים במעגל שלנו ובמעגל הסגור שלנו, וכל אחד נמצא, אני מספרת, אני תמיד מראה כאילו שאנחנו כולנו בתחתית, כל אלה שפעילים, אנחנו בתחתית המרחב, בתחתית ההיררכיה. ובתחתית הזאת יש המון חורים, וכל מאבק נמצא בתוך חור אחד, וחושב שהוא היחיד שנאבק בעניין, ואף אחד לא מנסה אפילו לסלול מנהרה
מנהרה מילה אסורה, מנהרה מהחור לחור. אף אחד לא מנסה לבדוק איך אפשר להתחבר למאבק השני, ואולי יש קשר בין המאבקים השונים, וזה אני חושבת כתוצאה מהחוסר פוליטיזציה של השיח. שחרור יגרום לזה שאני מנסה לקשר בין הדיכוי שלי למרחב, וברגע שאני מקשרת בין הדיכוי שלי למרחב הקיים, אז אני מתחברת לדיכויים השונים. ולכן אני חושבת שאחת מהבעיות שגורמות גם בחברה הפלסטינית בישראל וגם בחברה בישראל בכלל לכל האקטיביסטים, הוא כל אחד נאבק להגדיל את החור שלו בלי לחשוב על החור השני מצד. ולכן כל יוזמה של להרחיב את המעגלים ברוכה, אבל אני חושבת שהניצול הזה לא יעשה בלי להשתחרר עוד פעם, בלי שכל אחד יעשה את השחרור הפנימי שלי. אני לא יכולה לבוא לעדה החרדית ולפעול בתוך העדה החרדית, אבל המפעל שלך ומפעל של להגדיל את המעגל שלך בחברה החרדית יגרום לזה להתחבר אולי לעוד. זה שאני רואה אותך בתהלוכת אל-עודה בלוביה, הלכנו ביחד, זה אומר שאנחנו מתחברים גם אני לא יודעת אם המטרות שלנו מתחברות בסוף, אבל בטוח שלא, אבל זאת מה שאני אמרתי, זה הצעד הראשון. לא היו הפגנות, הייתה הפגנה אומללה אחת כל הערבים ביחד, ואני על דיון הזה כאילו איך ומה קורה כשאנחנו כולנו נפגשים ביחד ומה המאבק שם, נספר בסיפור אחר. מה שאני רוצה כן לומר זה שאני מאוד מתחבר לכל היוזמות ולמחאה של החברה האזרחית, כי ללא חברה אזרחית חזקה אין דמוקרטיה. אבל אם לא יהיה שינוי למעלה בממסד הפוליטי, לצערי הרבה מאוד יוזמות חשובות יובילו לשינויים, אבל הם לא יובילו לשינויים גדולים. והשינוי המהותי הגדול שהיה כאן ב-20 שנה האחרונות, זה באמת היה בתקופת ממשלת רבין, כשאז לראשונה תקציב החינוך היה גדול מתקציב הביטחון. אני זוכר שלפני כמה שנים ראיינתי את לוטפי משעור עליו השלום, ואז הוא אמר לי שבשנת 94 ביום העצמאות הישראלי לראשונה, בכלי רכב רבים בנצרת הונפו דגלי ישראל. שאלתי אותו איך זה יכול להיות, אז הוא אומר, בפעם הראשונה נתנו לנו תחושה שאנחנו לגיטימיים. דיברתי קודם על דה-לגיטימציה, אז בפעם הראשונה כן הייתה תחושה שהמיעוט הערבי הוא לגיטימי. זה נובע גם מהעובדה שהיה שינוי בסדרי עדיפויות הלאומי, גם הגדילו את המשאבים ואת התקציבים לחברה הערבית, אבל שוב, זה נבע משינוי מלמעלה, מראש ממשלה מאוד אמיץ שלצערנו נרצח. אני חושב שהתנועה האזרחית היחידה שעשתה פה שינוי אמיתי, שבאמת הגיע מלמטה, גרסטרוץ אמיתי, זו הייתה תנועת 400. קשה לי לזקוף, אנחנו ראינו את המחאה של 400 ו-500 אלף איש ב-2011, ולא ראינו שום שינוי. ראינו שינוי בשיח, אבל ביוקר המחאה לא ראינו שום שינוי. יש עוד הרבה עבודה לעשות, וצריך לדבר, אבל צריך לעשות, כי גם כשאנחנו מיואשים, אין לנו הפריבילגיה הזאת. ואני מכירה את התופעה שהמוח מיואש, אבל הפעולה נמשכת והיא הנותנת. אז צריך לחשוב מחדש על כל הדרכים שלנו ולנסות עוד דברים חדשים, וגם לכבד את היוזמות של העבר ולנסות לפעול ביחד, אבל או בעיקר בשיתופי פעולה, מפני ש אנחנו מוכרחים, אין לנו שום ברירה אחרת.